אני עומד להתגייס עוד איזה שנה וחצי. לקרבי בעזרת השם. אני הולך לעשות שנת שירות ואז להתגייס. זה חשוב, אתה עושה משהו משמעותי, אתה מגן עליה, אתה עוזר לה, אתה תורם בשביל המדינה שלך. גם אם לא היה חייב להתגייס, אני הייתי מתגייס. לא תהיה לנו עוד מדינה שנהיה בה בטוחים. זה הדבר הנכון לעשות, להגן עליה. והיה איזשהו שלב שהיה לך, נגיד, ספקות או שאלות? לא, זה פשוט עובדה. שנה הבאה בעזרת השם, אני הולך להתגייס לקרבי. ואני הולך לתת את כל כולי למדינה הזאת. חייל! אנשים! אפשר שלי ואח שלי, שהוא כזה מאוד תומך, והגיעו חברים. כן, אני מתרגשת כי חיכיתי לזה הרבה זמן, כאילו היה לי הרבה דחיות של הגיוס, וזה גם מלחיץ. אין לי מושג מה יהיה מרגע שאני אכנס. גם מתרגשת. גם ההפגנה, גם הנוזרת, מגבירה את התחושה שאני לא לבד בזה, אבל גם חוששת, כי אני יודעת שלא פשוט להיות שם. אבל אני גם יודעת שזה אפשרי, וכבר אם עברנו חודשיים וחצי, הם לא יצליחו לשבור אותנו. אני מאוד גאה בה, כן. זה צעד מאוד מאוד אמיץ שאני לא הייתי מסוגל לעשות כשהייתי בן 18. אני ציפיתי שהתגובות מצד חבריה לתיכון ולתנועת הנוער היו מאוד קשות, וגם היא חששה מזה, אבל ההתרשמות שלי היא שיש תמיכה ממש חסרת תקדים בה, וזה אותי זה ממלא תקווה.